טוב, שלום לכולם, היום זה פרק מספר 10. כן, 10. היום זה פרק מאוד מיוחד, אני הולך לעשות שיחה עם חבר מאוד טוב שלי, שאומנם לא יכל להגיע כי הוא מאוד עסוק. זה הנשיא ברק אובמה, ואנחנו נדבר איתו טלפונית, אוקיי? מי שרוצה את המספר שלו דרך אגב, אני יכול לדבר איתו, אני אביא לו. קשר אליו ונשאל לשלומו. מה רציתי, הדף דפים האלה יהיו ליתר ביטחון, שאלות שאני רוצה לשאול אותו, לא לשכוח, אוקיי? מה רציתי, עכשיו אופיר, עוברים לסטטוס באנגלית. Present simple z, שיבית מקבל s בסוף. Present progressive, זה ing. Past perfect progressive, אף פעם לא משתמשים. יפה, אז בואו נראה רגע אם משאבתי משהו לפני שנתחיל להתקשר לה, כי זה אחרי הכל הוא חשוב יותר. הוא מאוד עסוק. עד שהוא מצא זמן לדבר איתנו, ימצא זמן. שנייה רגע. טוב, זהו, בואו נתחיל. רגע, לפני כן. אופי, יש לך משהו להגיד? לפני השיחה עם הנשיא, אז תבואי, זה אדם הכי חזק בעולם, חוץ מפוטין אולי. פאקינג אובמה! לא, אין לי מה להגיד. טוב, אז מתחילים. אתם תשמעו אותו כמובן ברקע, ואני אתקשר אליו. זה החשבון. חברים טובים. נו, עונה. שלום! שלום! How you doing, man? Yes, my pleasure. Thank you. Just a second, I have a question. Yes. One, let's go, Bambi. Hello, President Obama. I hope you remember me. Yes, it's me. Yes. Listen, next time you come to visit me, I have a little bit mistake. You went to airport Ben Gurion. No, go to, not to Jerusalem, go to Haifa. Good idea. Okay, go to Haifa. I know you have a little time, but let's do it. We came extremely close. Okay, rega. Wait a second. Anyway, we have to meet next year. Okay? Well, and, by the way, how was your vacation in Israel? I had a bad night. It's not the first time I've had a bad night. Why you had a bad night? You know, the, I'm not going to speculate on that. Listen, when you came to Israel, I came to your White House and I stayed there in the weekend. And, yes. Just a second. I pushed the red buttons there and... I hope I didn't send a little bit of missiles. Well, yes. Wait, it's like my dictator. Wait a second. Yes. So you tell me I sent missiles to friendly countries? Well, absolutely. She got it, Tilly. No matter. So we'll die, people will die a little bit. Okay, listen, I have to lecture in the next semester in my college in English. You have suggestions what to do? Let's talk about it. No, seriously, you have suggestions? That there are no surprises, no secrets. That's part of leadership. Wait a second, Obama, if I forgot something to ask you? Well... Okay, thank you very much. I hope I'll see you soon. Yes. And remember, next time, not Jerusalem, go to Haifa. It's a little bit north, you know? The Krayot there, okay? Yes. And by the way, I'm really upset that I didn't have the red carpet when I went to Washington, and now you'd get a carpet. Okay, see you, Obama, next day. Thank you, appreciate it. אז ככה, אני מציע לא לשכוח.
אופי, מי נדבר שבוע הבא? שבוע הבא אנחנו מדברים עם פוטין, עם הקרמלין שם. טוב, יש לנו הפעם בונוס, אוקיי? ספר להם מה קרה בקצרה והם יראו את הבונוס. חבר'ה, זה סיפור די קשה. אנחנו נראה לכם אותו עכשיו. מקווה שתקחו מזה רצות. קצרות. קצרות. בואו נלך נראה את זה, יאללה. להתראות. שלום אנשים, אני לא פוגש אתכם היום באירוע כל כך משמח. אני הלכתי פה עם אופיר לעשות קצת מתח. אופיר, מה אתה צוחק? זה לא נעים המקרה הזה. באתי לשים את הבקבוק שם, הנחתי אותו שם. פתאום יצאו לה איזה 1,000 צרעות, אני לא יודע, האמת שזה לא 1,000, זה בסך הכל איזה 5, אבל יצאו לה, זה היה נראה כמו איזה 1,000. קצותי 2, טסתי ביתי לשם. עכשיו, הבעיה הקטנה אחת קרתה שנפלו לי המשקפיים והבקבוק נפל. הבקבוק, הצלתי אותו איכשהו. אבל את המשקפיים שם שאני צריך להציל יותר למבצע יותר נועז. עכשיו, זה יותר קרוב לכוורת שהם בונים פה, אני לא יודע איפה. רק חבל לי שילדים קטנים מסתובבים פה, עוד מעט יסתובבו ויקבלו גם עקיצות. לא יודע, נזרוק אבנים לפה, נרוס להם את זה, לא יודע. קיצר, אני הולך לתעד את המבצע המסוכן שאני עושה, ודרך אגב, זה לא צרעות דמה כמו השתן שעשינו, זה אמיתי פה הכל. תראה את הפציעה. הנה, קצת אותי פה אחד, ופה בעיה, זה קצת התנפח. וזה עובר לאט לאט. לא יודע, זה דווקא כאב עובר, לא יודע. יאללה, נעשה את זה רגע. לב במבצע הצלה של משקפיים שעולות 100 שקל. רגע, בוא נראה להם את הכוורת איפה שזה מתחיל, שירו בדיוק איפה זה. אני אכוון אתכם בדיוק איפה זה. הנה פה, אתם רואים צרעות? זה לא נראה לי דבורים גדולות יותר, גדולות יותר יחסית לדבורות. יאללה, פה משקפי שמש, אני צריך להציל אותם. מבצע קשה עומד לצאת לדרך. אני פשוט עושה את זה, סתכל. ופה, אני אקח את זה חזרה לכאן. תשים לב אבל איפה הדרך בריחה שלך, כן? וואי איי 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 בואלה, היינו צריכים נראה לי כמו בדבורים שעושים להם השן כזה ו... מה, מה, דבוא ילדים, הם יקצו פה בטוח מה, נשים שלט? אין שלט